שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קינוח טעים ומהיר. המצרכים הם 200 גרם שוקולד מריר, 200 גרם אגוזים, 200 גרם בוטנים כלואים, 200 גרם סומסום, 9 כפות דבש או חלב מרוכז, ו2 כפות שמן. אופן ההכנה: אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה את הסומסום ומערבבת כל הזמן עד לצבע כהה יותר. אני שמה את הסומסום במעבד מזון וטוחנת. ושמה בקערה. אני טוחנת את האגוזים. ומוסיפה לקערה. אני טוחנת את הבוטנים ומוסיפה לקערה. ומערבבת. אני מוסיפה את הדבש ומערבבת היטב. אני לוקחת מעט מהתערובת ומהדקת בידיים. אם התערובת מתפרקת, תוסיפו עוד כף דבש ותערבבו היטב. ומניחה בצד. אני מרטיבה מעט את הידיים במים, לוקחת חלק מהתערובת ומהדקת ויוצרת כדור. ומניחה על צלחת. שימו לב, מאוד חשוב להדק ואחר כך ליצור כדור. וכך אני ממשיכה ליצור כדורים עד שהתערובת נגמרת.
אני שמה סיר קטן על הגז, על אש בינונית. שמה 2 כפות שמן, מוסיפה 200 גרם שוקולד ומערבבת עד שהשוקולד נמס. אני הוספתי 3 כפות אגוזים טחונים. לא חובה. אני מעבירה את השוקולד לקערה. אני שמה כדור בתוך השוקולד ומצפה מכל הצדדים. מניחה על תבנית עם נייר אפייה. מכניסה למקרר שהשוקולד יתקשה מעט. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.